נטה ריבקין, שלום. שלום. And welcome to Culture Buzz. And now we switch to Hebrew. נטה ברוכה השבה מאולימפיאדת לונדון 2012. איך היה? היה... זאת הייתה חוויה בלתי נשכחת. קרו הרבה דברים בזמן האולימפיאדה. וסיימתי אותה בטעם טוב, אני חושבת, גם בשבילי, גם בשביל כל שאר המשלחת, ובגדול אני ממש מרוצה, ועכשיו ממשיכה הלאה. ולראיה, אם איני טועה, את נשאת את הדגל. נכון. בנעילת המשחקים. מסרו לי על זה עם סיום התחרות שלי. ובאמת זאת הייתה הרגשה, הרגשתי המון גאווה כשנשאתי את הדגל, זאת הייתה חוויה, אני חושבת, באמת חד פעמית שאני אזכור לכל החיים, ובאמת ממש ממש נהניתי. ועל פי מיטב ידיעתי, זה כבוד ששמור בדרך כלל לאחד מהמצטיינים במשלחת האולימפית, וזה בדיוק מה שעשית. אני חושב שרבים מאיתנו היו צמודים לטלוויזיה באותו יום בו עלית לגמר ונתת תצוגה יוצאת מן הכלל מול יריבות מאוד מאוד קשות ודורגת במקום השביעי המכובד. ואנחנו זוכרים שנטה ריבקין זו כבר אולימפיאדה השנייה למרות גילך הצעיר. ואנחנו גם זוכרים שאת עטורת מדליות מאליפויות אירופה, מאליפויות עולם, ואם אינני טועה, המקצוע החזק שלך הוא החישוק. האמת שאני, אצלי רוב התרגילים די דומים מבחינת דרגת הקושי. החישוק כן נחשב לטיפה יותר קשה מהשאר, אבל גם בשאר תמיד יש סיכוי למדליה. למשל, בגמר של הקרב רב בלונדון, אז אם היו מדליות לפי מכשירים, אז בעלות דורקתי שלישית. אבל לא הייתי מדליות. זה ממש לא בסדר שאין מדליות לפי מכשירים. כן. אז מבחינתנו יש לך ערד. כן, אפשר לומר. עכשיו, בנוסף, לקרב רב, שמנו לב שגם הנבחרת כנבחרת, עלתה לגמר, זה גם הישג. בטח, זה גם הישג מדהים, הישג חסר תקדים. אני חושבת שאנחנו כמדינה מראים על זה שאנחנו שומרים על רמה מאוד גבוהה, שבבייג'ין זה לא קרה במקרה, והנה זאת נבחרת עם בנות חדשות לגמרי, והנה גם הן עולות לגמר. זה בעצם מראה על הרמה של הענף בארץ, על המאמנות הטובות, על הצוות, וזה אומר שעכשיו אפשר ללכת עוד יותר קדימה, ורק לשפר את ההישגים. ומתכוננים לאולימפיאדה בברזיל? כן. כל הכבוד. עכשיו, אחרי שדיברנו על ההישגים הנפלאים, נדבר על העבודה הקשה שמאחורי זה. רק אם את רוצה. אין בעיה. אז ספרי לנו קצת, איך זה התחיל? אנחנו יודעים איפה זה התחיל, זה התחיל בפתח תקווה. נכון. זה עבודה יומיומית מאוד מאוד קשה, באמת. זה לא עניין של... הרי יש את הימים שלא באמת קמים ולא רוצים. אבל זה עבודה יומיומית, וזה לא רק עבודה יומיומית, זה עבודה של יום שלם שנמצאת באולם, ופשוט עובדת על התרגילים האלה. זה משהו שאפשר באמת לעבור אותו רק אם באמת באמת רוצים ורואים את המטרה, כי אחרת אי אפשר בעצם לעמוד בכל הלחץ והקושי. אבל בספורט מקצועני, כפי שידוע לי, ואני מדברת עם הרבה ספורטאים, גם מקצועות אחרים, זה בדרך כלל ככה. אמנם הענף שלנו הוא יחסית ענף שדורש המון שעות עבודה, אבל בסופו של דבר בכל ספורט שהוא ספורט מקצועני, בעצם שמים את זה מעל הכל, ואחר כך את כל השאר. והתחלת גם בגיל מאוד צעיר. התחלתי להתאמן בגיל 6, שזה גיל רגיל וממוצע לענף שלי. אני רוצה לציין שהענף שלי הוא ענף מאוד צעיר, אני נחשבת אמנם כצעירה, אני בת 21, אבל הענף שלנו סביבות גיל 25, כמו מתחילים לפרוש 25, 7, זה הגיל פרישה. הבנתי. את אומרת ש... הבנתי. קראתי איזה רעיון איתך. שאלו אותך
אם הייתה לך ילדות? אני חושבת שכן הייתה לי ילדות. אמנם זאת הייתה ילדות מסוג אחר, ואני לא הייתי נוסעת עם הכיתה לטיולים, ולא הייתי מבלה הרבה עם חברים, אבל אני חושבת שבשנים האלה אני הספקתי המון שאנשים לא מספיקים בכל החיים. אני ראיתי עולם, אני התמודדתי עם סיטואציות קשות, אני התבגרתי מהר יותר, אני לא מרגישה שהפסדתי משהו, אני מאמינה ש... אם יחסר לי משהו, אז יהיה לי את הזמן להשלים את זה. ועוד פעם, אני אומרת את זה, יש לזה חיסרון ויתרון, אבל זה שאנחנו מסיימות את הקריירה הספורטיבית בגיל יחסית מוקדם, נותן לנו את האפשרות בעצם להשלים אחר כך את כל מה שיחסר, ואני עדיין לא אהיה אישה בת 40, ואפילו לא 30. מדוע התעמלות אומנותית? איך מגיעים להתעמלות אומנותית? מגיעים רגיל, זה כמו שיש חוג שחייה וחוג טניס וחוג כדורסל. אני במקרה, המאמנת שמאמנתי כיום, במקרה פשוט פגשה אותי, הסתכלה עליי והזמינה אותי לשיעור ניסיון. הנתונים הגופניים שלי, אני נורא מתאימה להתעמלות, יש לי פוטנציאל בענף, והמאמנת ישר ראתה את זה. בגלל המקצועיות רואים את זה ממש מגיל צעיר. ואני עצמי נורא אהבתי איך שבאתי לחוג, ממש אהבתי, אפילו שעוד לא היו לי הצלחות, פשוט נהניתי מהתהליך של האימונים. בגלל זה התעמלות. אז בנוסף לעבודה קשה מאוד והתובענית, זה כיף. תראה, זה כיף, נכון, אבל זה, כשמתחילים, אז זה רק כיף. ואז שמתחיל כל ה... באמת זה נהיה יותר מקצועי, אז כמובן שיש קשיים, אבל אני חושבת זה חלק מהיופי של להתגבר על הקשיים, ואז לעמוד על הפודיום ולהיזכר בכל זה, זה אחד הרגשות הכי, זה הכי עצום שיכול להיות. כן. זו שאלה שאני תמיד חושב עליה, שאני רואה ספורטאים מהרמה הכי גבוהה, לא משנה באיזה ספורט, איך מתמודדים עם הלחץ? אני חושבת שזה עניין של ניסיון, ההתמודדות עם הלחץ זה לא בא בטבעיות, אבל אני חייבת לציין שיש לי בשנה משהו כמו 15 תחרויות, אז באיזשהו שלב זה כבר נהיה לי טבעי המצב הזה, אבל למרות הכל אני חייבת לציין שהאולימפיאדה זו תחרות מלחיצה, עדיין מרגישים אולימפיאדה, זה לא משתבל לשום דבר אחר וגם לא לאליפות עולם. כי איפשהו בראש יודעים שזה אחת לארבע שנים, וצריך לעשות פה את המקסימום. אבל צריך לדעת להתמודד עם זה, ושזה לא יביא השלכות רעות על הביצוע. צריך לדעת להתמודד עם זה, ולקחת את זה בקטע טוב. ולא כל אחד יכול. נכון. מכל המקצועות, או מכל המכשירים, יש מועדף? לא, אין מועדף. אני יודעת את כולם. כולם אהובים באותה צורה? נטע, מה אנחנו יכולים לאחל לך? אני חושבת שהכי חשוב זה בעצם בריאות והצלחה ושהכל יסתדר לצד אותה ביותר. אז אנחנו מאחלים לך את כל זה ועוד, ושנה טובה. שנה טובה. גמר חתימה טובה, ובהצלחה רבה. תודה רבה. שלום, שלום.